היי, hey, שלום שלום, מה נעשה היום? היום אנחנו הולכים לדבר על העתקות לינאריות. אז בואו נראה, ממה יהיה בנוי השיעור שלנו? אנחנו נתחיל בכלל בשאלה מהי העתקה? אנחנו נגלה שהעתקה זה פונקציה וזה משהו שאנחנו מכירים. אחר כך אנחנו נשאל מהי העתקה לינארית, שזה ספציפית מה שרלוונטי לקורס שלנו. העתקות באופן כללי נסמן באות t, שזה אה, אה, העתקה באנגלית. ואנחנו נשאל על העתקות שעוברות בין שני מרחבים, במקרה הזה בין מרחבי למרחב U. העתקות ליניאריות באופן טבעי, מתנהגות בצורה ליניארית, ואנחנו נסביר את זה בהמשך. אנחנו נראה בעצם איך אפשר להוכיח שהעתקה היא ליניארית. אז בפרק של מהי העתקה ליניארית גם נראה את ההוכחה הסטנדרטית, ואחר כך נכיר הוכחה שהיא קצת פחות סטנדרטית, אבל היא מאוד נוחה, וזה לייצג העתקה בתור אי, מטריצה מייצגת. והדבר האחרון שנעשה זה נשאל איך מייצגים העתקה או איך מוכרים שהעתקה היא באמת העתקה לינארית בעזרת מטריצה מייצגת במקרים קצת יותר מורכבים. אז בואו נתחיל, נשאל קודם כל מהי העתקה ונראה דוגמאות. מסת גוף, BMI, אני מניח שזה משהו שכולנו מכירים, BMI הוא פונקציה, הוא בעצם העתקה שלוקחת אותנו מאיזה מרחב? היא לוקחת אותנו מהמרחב של הגובה והמשקל ואנחנו מקבלים סקלר אה, שהוא מסוג BMI, ובעצם BMI זה המשקל בסנטימטרים, חלקי הגובה במטרים בריבוע. אז במקרה הזה אני אציין ש-BMI היא העתקה שלוקחת ממרחב דו-מימדי, X ו-Y, במקרה הזה משקל וגובה, למרחב אה, חד-מימדי שזה מרחב R, שזה סקלר. Uh, במקרה הזה אנחנו נציין את ההעתקה t, היא לוקחת, הכלל של העתקה היא לוקחת מוקטור xy אל הסקלר x חלקי, וכמובן שזה uh, y בריבוע במקרה הזה, וזאת העתקה שנקראת BMI. האם יש עוד העתקות? בוודאי, יש עוד המון פונקציות, זאת ספציפית לא פונקציה לינארית, כי אנחנו רואים שאחד האיברים y הוא במינוס 2, וזו עדות לזה שהיא לא לינארית. בואו נראה עוד העתקה שהיא לא לינארית, שהיא דווקא חביבה עליי. Uh, העתקת סיבוב, העתקת סיבוב לוקחת וקטור במקרה הזה מדו מימד ומעבירה אותו למרחב הדו מימדי, מה היא עושה? היא לוקחת את ה-X וה-Y, מפעלה עליהם סינוסים וקוסינוסים, בהתאם לאיזשהו פי זווית שנבחר, ואם נבחר איזושהי זווית, מה שאני טוען שזה יעשה, זה עוד מעט יסובב לנו את המטריצה. אז בואו נראה, אם ניקח לדוגמה את הוקטור הזה 1-0 אם נצייר אותו הוא נראה ככה, כי בעצם הוא נמצא על הנקודה 1,0 מראשית הצירים, הוא מגיע ל-1,0. בואו נפעיל עליו את הפונקציה הפעם עם f שווה 45, f שווה 45. בואו נראה מה קורה. אז אני צריך לשים x קוסינוס v, x הוא 1, אז זה 1 קוסינוס 45, פחות y סינוס v, פחות 0 סינוס 45, ואותו ואות דבר נעשה גם לרכיב ה-y. ונקבל בעצם אחרי הצבא, אנחנו נראה שבעצם מה שאנחנו קבלים זה 1 חלקי שורש 2 ו-1 חלקי שורש 2. מה קיבלנו בעצם? קיבלנו וקטור שרכיב ה-X שלו 1 חלקי שורש 2 ו-1 חלקי שורש 2, ובעצם אתם רואים ברגע שה-X וה-Y שווים, אנחנו מבינים שהזווית פה היא 45 מעלות, וזו העתקה לא לינארית שמעבירה וקטורים ממרחב אחד לשני, ומה שהיא עושה? היא מסובבת אותם. לפי הזווית שנבחר. למה זאת העתקה לא לינארית? כי יש פה פונקציות לא לינאריות כמו סינוס וקוסינוס, לדוגמה. אז בואו נראה, מה בעצם עשינו? דיברנו על העתקות לא לינאריות, שזה לא יהיה תחום העיסוק שלנו, אבל כדאי שנדע שהן קיימות. דיברנו על הדוגמה של העתקה של BMI, שזה משהו שאנחנו רגילים מחיי יום-יום, ואני מניח שאתם יכולים להתאמץ ולמצוא המון פונקציות לא לינאריות ש... מסתובבות סביבנו, היא בעצם מעבירה ממרחב דו-מימדי למרחב חד-מימדי, לוקחת וקטור דו-מימדי והופכת אותו לאיזשהו סקלר. ההעתקה <עתקה> השנייה שראינו זה בעצם העתקה שלוקחת מווקטור דו-מימדי לדו-מימדי, וכל מה שהיא עושה זה משנה לו את הזווית. זהו, נראה לי שאנחנו יכולים להתחיל, ויאללה, בואו ניפגש בסרטון הבא בשאלה מהי העתקה לינארית. ביי!